ליבוביץ', כמו סולובייצ'יק, רואה בהלכה מרכיב מרכזי בתפיסת היהדות שלו. פועל בהקשר אחר, ליבוביץ' פעל במדינת ישראל, רוב ימיו כיוצר, כמורה. ליבוביץ' נמצא בארצות הברית, הקים במובן מסוים מראשי וחשובי המנהיגים של האורתודוקסיה המודרנית בארצות הברית. יש ביניהם משותף באופן שבו הם מעמידים את ההלכה כגורם מרכזי בהגות שלהם, גם אם נרצה בניטרול או בצמצום המימד המטאפיזי בתפיסת האמונה שלהם, אם כי ביחס אחר ובעמדה אחרת לגמרי ביחס למושג האמונה עצמו. ואנחנו באים לנתח את ההגות של ליבוביץ'. צריך להתחיל להעמיד אותה בתובנה, אולי תובנת העומק של המחשבה שלו, בזה בהגדרה מחודשת של מושג האלילות. אנחנו עסקנו לא מעט במשך הקורס הזה מושג האלילות, באופן אגב שבו הרמב"ם של ליבוביץ' רואה את עצמו כתלמידו, מגדיר מחדש את מושג האלילות וההשפעה של זה על המחשבה שלו. וכשליבוביץ' אומר מהי אלילות, ואלילות היא ביסודה המעבר או ההחלפה של מחוות ותארים שהם ייחודיים לאל. לוקחים תארים ומחוות שהם ייחודיים לאל, ומעבירים אותו על גורם או מוסד אנושי שהוא לא ראוי להם. נניח שעכשיו מה שמגדיר ומאפיין אלוהות זה שבורא, האל הוא בורא. אז להגיד על גורם אחר שהוא בורא את העולם, זה בעצם להפוך אותו לאל אחר, לאל זר. ויש לנו, דיברנו על זה, שזאת התלבטות מאוד מעניינת בתולדות המושג של אלילות, מהמקרא כבר. מה מכונן אל זר? איזה תכונות, אילו מחוות צריכים לייחס או להתנהל בפני מישהו כדי להפוך אותו לאל? ניקח דוגמה מאוד פשוטה. יש בינינו, בתוך המרחב האנושי, הרבה מחוות של סמכות. פקיד או פקידים במשרד יכולים מתוך מחוות סמכות כלפי הממונה עליהם להכין לו תה. זה עדיין לא הפך אותו לאל, אבל אם הם משתחווים לו כל בוקר, או מקטירים בפניו קטורת, או זובחים קורבן, אתה אומר, אלה מחוות שהן מוגדרות ביחס של בן אדם ואלוהים. אלה תארים ניתן לייחס. יש כאלה שמאשימים את חסידי חב"ד ביחס אלילי אל האדמו"ר, אל הרבי מלובביץ' שנפטר, הם טוענים שהוא עדיין חי. יש כאלה שאומרים, זה עדיין לא הופך מישהו לאלוהות, זה לא עבודה זרה. מה יקרה אם מישהו יכנה אותו בשם הבורא? פה כבר תהיה בעיה. עכשיו, כשליבוביץ' ניגש לשאלה הזאת, והוא אומר דבר מאוד מעניין. הוא אומר, מה שמאפיין את המהות האלוהית, זה הכוח המצווה שלה, הכוח המצווה המוחלט שלה. הוא מטיל עליך חובה מוחלטת. והפיכת גורם אנושי, זה יכול להיות מדינה, זה יכול להיות ערכים מסוימים, יכול להיות אדם מסוים, כמשהו שמטיל עליך חובה מוחלטת, זה בעצם אלילות, והאלילות המודרנית שליבוביץ' מתמודד איתה. זאת אומרת, האל, אנחנו נראה שלתפיסה הזאת יש משמעות מאוד עמוקה. המרכיב המכונן, המגדיר של אלוהות, זה הציווי המוחלט. ולכן העברה שלו היא אלילית. המדינה המודרנית למשל, נרצה הפשיסטית, ששמה את הצו שלה כערך עליון, בלתי ניתן לבקרה, שדוחה כל מצווה או חובה אחרת, זאת בעצם אלילות. זה מהלך ראשון מאוד חשוב של ליבוביץ'. מהלך השני שקשור בו, הוא מאוד מעניין, נובע ממנו, זה התחייה
של ההבנה של המעשה הדתי כמשרת ערכים אנושיים. דהיינו, אם אתה אומר, ופה יש לו התמודדות מאוד עמוקה עם זרמים אחרים של המחשבה המודרנית שעסקנו בהם. נניח שאתה לוקח את הרמן כהן. זאת אומרת, הרמן כהן העמיד בלב התפיסה היהודית שלו את המונותאיזם האתי, את המחויבות האתית. היהדות מבשרת איזשהו יחס אתי חדש, יחס מוסרי אחר, אל הרע, היא הופכת את הזולת לרע. אומר ליבוביץ', ברגע שאתה טוען שטעמם של המצוות הוא מוסרי, אתה הופך את המצוות לאינסטרומנט, למכשיר של תכלית אנושית, ובכך בעצם אתה הופך אותן במובן מסוים לעבודה זרה, כי התכלית האנושית, כשהיא מקבלת הקשר דתי, היא נעשית מוחלטת, ולתת לתכלית אנושית מעמד מוחלט, זה היחס האלילי. זאת אומרת, בשביל ליבוביץ', לחיים הדתיים יכול להיות ערך אחד בלבד, וזה עבודת האל, עבודת השם. זה המובן הדתי העמוק של קיום המצוות, ושממילא ייחוס ערך אחר, היא ריקון הערך הדתי ממעשה המצווה. להגיד שזה משרת ערך מוסרי, זה לרקן אותו, זה להכפיף את מעשה המצווה לאיזשהו ערך אנושי. אותו דבר, אגב, באימות שלו עם התפיסות הלאומיות היהודיות מסגנונו של אחד העם, וכשאחד העם אומר, באחד ההקשרים שלו, יותר מששמרו ישראל את השבת, השבת שמרה על ישראל. ראינו שההלכה, כפי שראינו כשעסקנו במחשבה של אחד העם, ההלכה כיצירה לאומית, היא גם אפשרה את המשכיות הקיום הלאומי היהודי. כאילו היא מכשיר, השבת היא מכשיר לקיום הלאומי, זה בעצם ריקון של הערך הדתי מהשבת, והפיכתה למכשיר לערך אנושי. אותו דבר גם אם נגיד שהשבת באה לשרת את התנאים ואת המוסר הסוציאלי של למען ינוח עבדך וכו' וכו'. באופן עמוק, הערך הדתי של פעולה דתית היא עבודת השם. אנחנו רואים שאגב התפיסה הזאת היא נגזרת מאוד עמוקה של הרעיון הראשון של מושג האלילות, איך שהוא מבין אותו. צריך להעיר פה הערה מאוד חשובה. ליבוביץ' גם מלבד היותו הוגה דתי חשוב ומקורי, מודרני, הוא גם היה אחד מהמבקרים היותר חריפים של מדינת ישראל, של הפוליטיקה הישראלית שאחרי 1967, הוא מאוד ביקר את השלטון הישראלי ביהודה ושומרון, הוא ביקר את מפעל ההתנחלויות, וזה מאוד מעניין. הנה אדם שהפריד דת ומוסר, אני לא חושב היה איזשהו הוגה בתולדות היהדות, שקיים הפרדה כל כך מוחלטת בין דת למוסר. מבקר מבחינה מוסרית את מדינת ישראל, מבקר את הימין הדתי, שהוא אגב בנוי, בהרבה ממנו בנוי על ההפרדה בין דת ומוסר, שליבוביץ' עצמו יגן עליה. וכשמסתכלים על הביקורת המוסרית שלו על החברה הישראלית, או על חלקים מהפעולות של החברה הישראלית, רואים שיש לה בסיס בהשקפה הדתית שלו. ואני רוצה לקרוא קטע שמחבר בין ליבוביץ' כהוגה יהודי לבין ליבוביץ' כמבקר פוליטי חברתי. אחרי פרשת קיביה יש פעולת תגמול שישראל עושה, שבה כוח של צה"ל מפוצץ בתים בכפר קיביה, ומפוצץ אותם על יושביהם
נהרגים שם לא מעט אנשים חפים מפשע. ולייבוביץ' כותב בעקבות קיביה, הוא כותב מאמר, הוא אגב, הרבה מההגות שלו היא מאמרים, יש לו בהירות מרתקת של כותב, עברית צלולה מאוד ונגישה. זו מאמר שהוא מפרסם אחרי פרשת קיביה. הוא אומר, יש אמנם צד יהודי ספציפי בפרשת קיביה, אך הוא אינו בעיה מוסרית אלא בעיה דתית מובהקת. אנו חייבים לשאול את עצמנו, מאין בא לנו הנוער הזה, שלא חש מעצור ומניעה נפשית לבצע בידיו את הזוועה, כשנידן לו הדחף הפנימי או החיצוני למעשה תגמול. והרי נוער זה לא היה אספסוף, אלא הנוער שגדל ונתחנך בערכי החינוך הציוני, במושגי ערכי האדם והחברה. ליבוביץ' מעלה את השאלה, כיצד מיטב בנינו עושים עוול כזה. דבר זה הוא מן התוצאות של השימוש בקטגוריה הדתית של קדושה לעניינים ולערכים חברתיים, לאומיים ומדיניים. שימוש שהוא רווח אצלנו בחינוך הנוער ובהסברה ציבורית. מושגי קדושה, זאת אומרת, ופה זה קטע חשוב, מושגי המוחלט שמעבר לכל הקטגוריות של החשיבה והערכה האנושית. מועברים על החילון, על החולין. מבחינה דתית רק האל הקדוש, ורק ציוויו הוא מוחלט. רק האל הוא קדוש, ורק ציוויו הוא מוחלט. ואילו כל הרחב של האדם וכל החובות והתפקידים הנובעים מהם חולין הם, ואינם בעלי משמעות מוחלטת. מולדת, מדינה, עם, חובות ותפקידים נעלים הם, המחייבים לפרקים מעשים קשים מאוד, אך לעולם אין הם נעשים קודש. זאת אומרת, לעולם הם עומדים למבחן ונתונים לביקורת של משהו הגבוה מהם. דהיינו, מה השורש של העוול הפוליטי? השורש של העוול הפוליטי הוא בהעלאה, הוא הפיכה של המוסד של המדינה לערך קדוש. מה הכוונה ההפיכה של מוסד של מדינה לערך קדוש? זה מתן מעמד מוחלט לצווים שלו, או למטרות שלו. דהיינו, הצו המוחלט הוא התכונה של הקדוש, אותו דבר שאין לבקר ואין לערער לה. כך שבוחנים את המשמעות של המעשה הדתי, המשמעות של המעשה הדתי היא פעולה של הקרבה. האדם מקריב את צרכיו וערכיו למען עבודת האל. הוא לא הופך אותה למכשיר לצרכיו וערכיו. הרי תשימו לב, כשדיברנו על התודעה המוסרית של קאנט, בהקשר של הרמן כהן, יש לפעולה הדתית את הממדים של הפעולה המוסרית, איך שקאנט הבין אותה. הרי קאנט אמר, מהי פעולה מוסרית? היא הפעולה שבה האדם משתחרר מהאינטרסים והצרכים שלו ופועל תחת הצו הקטגורי. אצל ליבוביץ', הצו הקטגורי הוא חלק מהרחב ועולמו של האדם, שהאיש הדת מתגבר עליהם, איש ההלכה מתגבר עליהם, ולכן המודל הגדול של הדתיות היהודית זאת העקדה. העקדה שבה האדם מקריב, אברהם מקריב את מצפונו לשם עבודת האל. זאת אומרת, צריך לזכור, אגב, פה אולי הערה ביקורתית על ההפרדה הזאת בין דת ומוסר. שלייבוביץ' היא חשובה מאוד ללייבוביץ', בשם עבודת האל. תמיד כשאתה מקריב את המוסר, אתה מקריב את המצפון בשם עבודת האל, צריך לזכור, אתה לא הקורבן. יש מישהו אחר שהוא הקורבן. הקורבן של העקדה הוא יצחק, לא אברהם. אבל יהודה עמיחי באחד השירים כותב שזה היה העיל. הוא היה הקורבן של העקדה, העיל הזה שנאחז בסבך, שהוא הובא במקום יצחק. אבל עדיין, בתפיסה הזאת של
המרכזיות של פעולת ההקרבה, של הצרכים, של האינטרסים, כולל גם של המצפון. אצל ליבוביץ' יש מימד שיכול להיכנס להקרבת האחר, כמו שנקרא, כמו שמתפרש לנו בעקדה. אבל מה שיאפיין את המעשה הדתי הוא היכולת של האדם להתעלות, להשתחרר מההקשר האנושי, ערכי, ביולוגי שלו אל אקט חירות טהור של ההשתעבדות לאל. לכן אין פה ציות, אלא יש פה, וזה ליבוביץ' תמיד טורח, יש פה, איש ההלכה הוא איש הירואי. הוא אדם הירואי שיכול להטיל על הדחפים שלו ועל הצרכים שלו ועל המצפון שלו איזושהי קטגוריה נשגבת של עבודת האל. יש בעבודת האל הירואיות אדירה, נדירה. המאפיין השלישי, אנחנו דיברנו בינתיים על שני מאפיינים. אחד זה השינוי במושג האלילות, הדבר השני זה הרעיון של מרכזיות עבודת האל במעשה הדתי. הרעיון השלישי של ליבוביץ' זה, ופה אנחנו פונים למרכיבים, אם נרצה, המטאפיזיים, האנטי-מטאפיזיים של ליבוביץ'. מה שמרכזי להוויה היהודית היא ההלכה. במובן מסוים, זאת עמדה, אם נרצה, כנגד כל מה שדיברנו עליו במבוא למחשבת ישראל. כן, הגות, אמונה. אומר ליבוביץ', ליהודים היו הגויות שונות, היו אמונות שונות, לא הצליחו לנסח עיקרי אמונה. מה שמגדיר יהדות זה הלכה, זה מצוות מעשיות, המצוות. יהודים האמינו מהזוהר לרמב"ם בכל מיני מושגים של אלוהות. מה הפך את כולם ליהודות כעובדה אמפירית אצל ליבוביץ'? זה הנאמנות להלכה. כמובן אתה אומר לעצמך כעובדה אמפירית, היא לא רק שיפוט אמפירי, כי יש שיפוט גם נורמטיבי בטענה הזאת. הרי יהדות מודרנית, כמו שאמרנו, מנסה לייצר הגות יהודית ונאמנות יהודית וזהות יהודית, לא בהקשר של מחויבות להלכה. פה ליבוביץ' יסטה מהתמונה האמפירית ויגיד, לא, זאת לא סוג מסוים אותנטי של יהדות. צריך לזכור עוד משהו, בכל אופן, שלמרות שליבוביץ' חושב שיש לו קריטריון אמפירי להגדרת היהדות, וזה מצוות מעשיות, עדיין, מה שיגדיר יהודי לפי ליבוביץ' אולי זה לא האמונה שלו, מושג האל שלו, אלא המוטיבציה הדתית. כי אם לפי ליבוביץ' אדם מקיים מצוות באופן אמפירי, למשל מקיים את השבת, והוא מקיים אותה למען שמירת העם היהודי, או למען ערכים סוציאליים, עובד שלא לשמה, לפעמים הוא גרוע מעובד עבודה זרה, או הוא עובד עבודה זרה. אם כך, זאת לא דת שמובחנת רק על פי התצפית האמפירית של מה אנשים עושים, אלא היא גם, מה שיאפיין אותה, לפחות לפי ליבוביץ', היא הצורך במניע טהור של עבודת האל שיגדיר אותה. במקרה, ליבוביץ' אומר, יהדות זה לא מטאפיזיקה, יהדות זה לא מסכת של אמונות, יהדות זה עבודת השם במצוות. וכתלמיד של הרמב"ם, וכאן אפשר להגיד דתיות, במובן מסוים ללא מטאפיזיקה. כתלמיד של הרמב"ם אומר ליבוביץ' לדבר הבא. על האל אי אפשר להגיד כלום. אין שום מובן לשוני, אין שום דרך להביע במשפט איזושהי טענה על אלוהות. משפט כזה יהיה חסר פשר, חסר משמעות. ליבוביץ' אגב מאוד מושפע מהפוזיטיביזם הלוגי המודרני, קרנפ ואחרים, שאומר משפטים שאינם ניתנים להפרחה או שאינם ניתנים לאישוש באופן מדעי, הם משפטים חסרי משמעות, חסרי מובן, כל המשפטים המטאפיזיים האלה. מה שאפשר לעשות זה לעבוד את האל. במקום שאי אפשר לדבר, אפשר לעשות. עבודת האל היא הדרך היחידה לעמוד מול האל. וכאן אנחנו באים בצורה עוד יותר עמוקה לתזת המידור של ליבוביץ'. היות והדת לא מספקת מידע על העולם,
אין התנגשות בין דת למדע. זה מערכת, צריך להבחין, זו טעות קטגורית, זה ליצור התנגשות. אתה קורא את ספר בראשית, במובן הזה מאוד קרוב לסולובייצ'יק. אתה קורא את ספר בראשית, אתה אומר, יש לי פה תמונת בריאת העולם בזמן, בזמן העולם אנחנו יודעים, הוא הרבה יותר גדול ממה שספר בראשית אומר. אומר לך ליבוביץ', התורה לא באה לתאר מציאות. היא לא באה לתאר עובדות, היא קובעת נורמות, היא מחייבת, היא לא מתארת. אגב, אפילו הטענה שהתורה ניתנה בסיני היא לא עובדה היסטורית שהתורה מדווחת עליה, אלא היא ביטוי למחויבות הנורמטיבית של היהודי כלפי צווי התורה. אין לתורה שום עניין בתיאור העובדות, לא רק זה, וזה דבר מאוד מעניין. העובדה שאנחנו מרוקנים את הדת מהמרכיב המטאפיזי-תיאורי שלה, ומעמידים אותה באופן טהור על עבודת האל בפעולה, במצוות, מאפשרת גם קיום דתי אותנטי. כן, ליבוביץ' רגיל לומר, יש 3 ספרי אמונה, כן, איוב, קהלת ומורה נבוכים, ומה שמאפיין את איוב ואת קהלת, זה הערעור של הביסוס של הדת על שכר ועונש, על עובדות. ברגע שאתה אומר, כן, כן, הדת מתארת עובדות, האל פועל בעולם, הוא יטיב איתך, הוא יעניש אותך. יש לה תיאור חליפי על למה אתה חולה, או למה טוב לך, למה הרווחת במשהו, למה זכית, למה הצלחת. היא אומרת, יש הסבר מדעי מצד אחד, ויש את ההסבר הדתי, והם מתנגשים. ליבוביץ' אומר, הדת לא מספקת תיאורים על העולם, וברגע שהיא לא מספקת תיאורים על העולם, אפשר להגיע לרמה של עבודת השם מאהבה, דהיינו עבודה שהיא בלתי תלויה בתיאורי מציאות, בשכר ובעונש, שהיא שיאו של החיים האותנטיים הדתיים. כך שליבוביץ' מבצע הפרדה. הוא אומר, אדם יכול להיות, ליבוביץ' עצמו אגב היה בעל הישגים גדולים מאוד כמדען. אדם יכול להיות מדען, אדם יכול להיות יהודי לאומי, וליבוביץ' חתר להפריד את התחומים האלה מהמחויבות הדתית שלו, כולל אגב הקריאה החוזרת ונשנות שלו להפרדת הדת מהמדינה, כי הוא חשב, הנה שוב מקרה שבו הביקורת הפוליטית שלו קשורה בתפיסה הדתית, כי הוא חשב שבזה שלא מפרידים את הדת מהמדינה, הופכים את הדת לשבויה של המדינה, למכשיר של המדינה. הדת צריכה להיות מחוץ למדינה, אין טעם לכפות כפייה דתית, לייצר תוכן דתי למדינה. זה חילול של הדת, זה ריקון שלה מערך, זה הפיכה לאינסטרומנט. וליבוביץ' בעצם אומר, תראו, דתיות היא לא סיפוק מידע על העולם, התורה אינה מספרת לנו או היסטוריה או מדע. היא מערכת נורמטיבית של עבודת האל, שעליו בעצם לא ניתן לאמר כלום חוץ מלעבוד אותו. צריך לזכור, אין פה עמדה של יהדות כתרבות, יהדות אתאיסטית שיש לה הלכה, לא, לא, לא. יש פה הנחה של נשגב, של האל הנשגב, שמולו אפשר לעבוד, או אפשר רק לבצע מצווה. ובכך, במידור שלו, במובן מסוים, לא רק שליבוביץ' שומר על הדת מהביקורת המדעית, מה שמעניין אצלו הוא גם מייצר חיים דתיים אותנטיים לשיטתו, שבנויים על האקט הטהור של עבודת האל. שיש לנו בעצם 2 הוגים, כל אחד מהכיוון שלו, שמייצר אופציה יהודית מודרנית על ידי ההרחקה או
השלה של מרכיבים מטאפיזיים במושג האמונה. של הרעיון שהדת מספקת מידע היסטורי או מדעי שהסתבר לנו בעקבות המדע המודרני שהוא שגוי. ההפך. ופה יש לנו הגות יהודית מודרנית שבמובן מסוים מקבלת, היא לא שוללת את המודרנה כמו העמדה החרדית. היא גם אגב לא מכילה את המודרנה לחלק מההוויה הדתית כמו של הרב קוק, אלא היא במקרה של ליבוביץ' ממדרת, היא מבחינה בין התואר של המעשה הדתי כעבודת השם לבין המדע, המוסר, הלאומיות המודרנית.